הפועל תל אביב, ולא זוכרים מתי יצא להם לשמוח, שלושה מחזורים ברציפות. היום ערכה הפועלת עירוני ראשון לציון, שהאוהדים שלה מתחילים להיראות מותגים. גיורא צור היה גם הוא בבלומפילד. עוד לא בן 20, בא מצסקה מוסקבה, ואם ימשיך לכבוש לראשון לציון ברמה של שערו בשבוע שעבר, יהיה ויאצ'סלב מלניקוב מטובי החלוצים בארץ. והפועל תל אביב, הכובש העיקרי, הוא ניסים אביטן. הוא היה חסר לבאר שבע השבוע, להפועל תל אביב כבר כבש שלושה שערים. הופעת בחורה לאומית היום לשופט שמואל שטייף, ששימש לא פעם כוון בליגה הלאומית, היום שופט בפעם הראשונה כשופט מרכזי. דגאי. שיקווה מסובב את הכדור בפנים! איזה שער נהדר! ניר שיקווה, בנגיעה הראשונה שלו בכדור אולי. 1-0 לראשון לציון, דקה שמינית. יופי של שער. זה מה שצריך לעשות חלוץ. ניר שיקווה. עובר את המגן שלו, מסובב ברגל ימין, לפינה הרחוקה. מפה אפשר לראות עד כמה הכדור הזה היה מכוון, עד כמה היה מדוד ועד כמה היה מדויק. לבקו יש ידיים ארוכות, אבל שיקווה גבר גם עליהם. מלניקוב כמעט ומגיע לכדור, אבל ראשון לציון היא ששולטת. יועז רן. גורדנה מפעיל למרציאנו, מרציאנו לשער! יופי של הצלה של בקו. וסוגר את הפינה היטב. הנה הכנת הכדור של גורדנה למרציאנו. מרציאנו לא עוצר. במסגרת, בקו במקום. זהו מדר. חפשים את אביטן. ואביטן שחקן מסוכן. הנה הביטה. איזה שער נהדר. אלון אופיר. דקה 23. והפועל תל אביב מצליחה להשוות. הקהל באדום חוגג עכשיו, והכל לכבודו של אלון אופיר. ניסים אביטן ניסה, הכדור נעדף לאופיר, מניף את רגל שמאל, ומכניע את אלימלך. יופי של שער. הנה הבעיטה, מדויקת, ליד הקורה ופנימה. נימר. שיקו מצליח לחלץ ממנו את הכדור. מלניקוב יוצא מעמדת נבדל, אבל בא לוקה שיק ולוקח ממנו את הכדור, מריץ עכשיו מצוין את אלון אופיר, המרכז נמצא עם שניים, הנה הכדור בפנים, אלעל בן עמי, שוב ההגנה של ראשון כושלת, היו שם בסך הכל שני שחקני ההגנה, מול שניים או שלושה של הפועל תל אביב, וזו התוצאה, 2-1, דקה 34, והיתרון הוא של הפועל תל אביב. איפה ההגנה של ראשון לציון? בן עמי הפעם לא נכשל, דוחק רגל. הנה היתרון של הפועל תל אביב. אלי מלך חיסס אם לצאת או להישאר. הכדור מאחוריו, ברשת. המסירה הזו לא הייתה טובה. מרציאנו שם נאבק וזוכה בעבירה. והדחיפה הזו הייתה מיותרת. עזרן עם הכדור, מכין אותו לקושלוק, קושלוק בועט! וזה היה כמעט. מדר. אופיר. משחק טוב היום לאלון אופיר. שכבר נאבק איתו. או, שיקווה עשה דבר לא בדיוק נאה, זרק את הכדור על השופט. ושטייף נראה מה מוציא לכלפיו, כרטיס אדום, בצדק. שיקווה מסיים את המשחק. מרציאנו מנסה לעבור. הייתה כאן התנגשות בין מרציאנו לבין הדדי. הנה מרציאנו, הדדי יורד. שטייף מורה על יתרון. והמרפק הזה של מרציאנו שולח את הדדי לדשא. הפועל תל אביב איטלקית,
אבל אסור לזלזל ביכולת האישית של כמה מהשחקנים הקדמיים יותר שלנו. ואני חושב שכוכבים זה נעשים עם הזמן, זאת אומרת גם אבי נימני וחיים רביבו ואייל ברקוביץ' הם לא התחילו בתור כוכבים, הם התחילו בתור אלמונים.